תלמוד עשר ספירות, דף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים תה, תו. אנחנו נמצאים בעמוד תד באות יד. והנה, אחר הצמצום והפרסה נזכרים שהיו בנקודות הישג, ולאחר כך הכל פרצוף יצא בצמצום ב', כאשר הזיווג נעשה בנקבי עיניים ולא בפה. נמצא האורות שם רבים מאוד במקום החזה. האורות הכוונה הרשימות. והועילה, הועילה הכוונה גרמה עלייתם שם לצורך מיין נוקבין. דיינו חיסרון לביקוש שצריך מילוי. וזה תבין מה שכותב בעניין אבא ואמא שנחלקו לבית כל אחד ואחד. אבא וישראל סבא ובינה ותבונה. דיינו חלוקה לאורך, לימין ושמאל. שאבא זה ימין די אבא ואמא, וישראל סבא זה ימין די ישות. זה צד אחד, זה צד ימין. בינה זה שמאל די אבא ואמא, שהם נקראים חוכמה ובינה, ותבונה היא שמאל די יסוד. כי אנחנו רואים שהחלוקה היא לימין ושמאל. והמשכיל יבין, כי כן היה כאן, שם למדנו את זה בעולם הצילות, ונלמד את זה בעזרת השם בעולם הצילות, כי שם אב של אק, שם המוכין שבגלגלת, שהרי אב ממלא את הכלים הריקנים דגלגלת. בשם סג, שהוא מאוזן ולמטה עד הטבור. בפנימיותו. מה זה מאוזן ולמטה? האוזן הכוונה בינה דגוף, הנקראת חזה. ורוצה לומר שהסג הוא מחזה ולמטה של גלגלת. שהרי אב מלביש את גלגלת מפה עד החזה, וחזה וסג מחזה ולמטה, שזה נקרא אוזן. ולא בבחינת האורות היוצאים לחוץ, אלא האורות הפנימיים, דיינו סג הפנימי, עצמם של אק. והנה האב שהוא דחורה, שם המוחד שלו, נזדווג עם הטעמים של הסג, שם מין אחפ הפנימיים, שם השורשים אל האורות, והענפים היוצאים לחוץ, דיינו עולם הנקודים. ולא התמים של סג הפנימיים, נוקבה, ונזדווגו יחד. אות י' אור פנימי. יש פה כמה עניינים שהם מאוד מסובכים, אבל באופן עקרוני אנחנו רוצים להבין את יציאת, או מה גרם זה שהיה צמצום בית בנקודות הישג, ולאחר מכן עלו הרשימות לראש הישג כדי להוליד את עולם הנקודים. עלו הרשימות הרי לא באופן רגיל כמו שהיה בגלגלת ואב, אל למה לא רגיל? כי לא היה שם אמן מיין נוקבין, הייתה שם נקבה אחת. הטבור עלה למעלה. פה אנחנו רואים שהיה עירוב של ב' וד', היה מיין נוקבין, היה גם השפע של מתיקות של המלכות, וזה מה שעלה למעלה. ברגע שאנחנו יודעים שיש לנו את המן החדשים האלה, צריכים לראות שיצא קטנות וגדלות. עיקר הפרצוף הוא קטנות, רק אם יצא גדלות. רוצים להבין את הסדר, מתי יצא כל דבר, איך יצא. זה רק ההתחלה של הנושא, אבל כבר יציב ויתלה את השינוי שיוצא עכשיו בעולם הנקודים בקטנות וגדלות ברשימות שעלו מנקודות הישג לראש הישג. נראה את זה בפנים. אומר, עניין המן כבר נתבהר לעיל בדף שצדיבר דיבור המתחיל
מאובן. למדנו שם שהמסך שהזדקח ועלה לראש השיג שם חדש, והתחלנו לקרוא לו מן. מן זה ראשי תיבות מיין נוקבין. למה זה נקרא מיין נוקבין בלשון רבים? כי התערבו פה בית מיני נקבות, בית מיני רשימות, בית הרשימות של סג והרשימות של דלת ג' שנתערבו זה בזה, ולכן זה נקרא מן בלשון רבים מיין נוקבין. אנחנו נוספנו בעל פה ואמרנו שבחלק ז' נלמד את המושג מיין נוקבין, שגם מים, לא רק נוקבין בלשון רבים, אלא מים, מים בלשון רבים זה השפעה. אז גם ההשפעה נהייתה פה כפולה. של בינה זה ודאי השפעה. אבל שמלכות התקללה מבינה, אז גם למלכות יש בחינת השפעה. אז יש בית השפעות ובית נקבות. נראה הלאה. ואין צריך להכביל את הדברים. כי למדנו שם. ועניין אבא ואמא שנחלקו לבית, כבר נדבר בדף שין צדי זין. דיבור המתחיל אבא ואמא, אל יסוד. גם אין שם דיבור המתחיל מזדפגים אבא ואמא, כי אי אפשר להכפיל כל זה. אבל מה שדיברנו עכשיו זה פחות או יותר ההבנה של מה זה עליית מן. וזה נושא מרכזי. למה? כי המן שעולה, או הרשימות שעולות, הם בית מיני רשימות, ולא רק רשימה אחת. ושם תמצא. כי בית זיווגים נעשו לצורך עולם הניקודים. אז הוא אומר, בית זיווגים נעשו לצורך הנקודים. מדוע נצטרכים בית זיווגים? בגלגל אתה ראינו שעשה רק זיווג אחד. להוציא את אב. עשה זיווג על ג' או ד' ג' והוציא את אב. זה נקרא אב הפנימי. אותו דבר באב שהוציא את סג. עשה זיווג על ג' ב', עשה סג הפנימי והוציא את סג. פה אנחנו רואים שצריך שתי זיווגים. אבל זה קל להבין. למה? כיוון שפה אנחנו יודעים שעלו בית מיני רשימות. אם עלו בית מיני רשימות, אז צריך בית מיני זיווגים. אז הוא אומר, נעשו בית זיווגים על ידי עליית עשר ספירות הנקודים. האלף היה, על ידי עליית נהי דעה, ככלולים מבחינה ד' ומבחינה ב' יחד למען. דעי נקודות דסג יעלו בית מיני רשימות. בחינה א', או בית א', אבל א' מצד האוביות מצומצמת, ובחינה, וד' ג', שהיא בלתי מצומצמת. הם עלו אותה לטעמים דסג, ומשם לנקווה עיניים, דראש הסג. שזה גרם שם, בראש הסג, התחלקות העשר ספירות דראש סג לבית בחינות. ראש וגוף. ואם נרצה לדייק, נאמר ראש דראש וגוף דראש. ראש דראש שממנו יצאו שערות רשע, וגוף דראש שהם שערות דקנה במקום יציאתם, אחר במקום יציאתם. אבל הם נחשבים לגוף, למרות שבמקורם הם ראש, כי הם יצאו למטה ממסך. זה שאומר, גלגלת בעיניים נעשו לראש, ואחר יצאו לחוץ מראש, מבחינת גוף. כמו שאנחנו רואים שכשעלו הרשימות, אז גלגלת בעיניים ואחר נתחלקו. היות והזיווג במקום שיעשה בפה כמו בראש הסג, ויהיה ראש שלם, אפילו שלא יהיה על ג' ב' כמו בסג, שיהיה ראש שלם על בית א' ויוליד את עולם הניקודים. אנחנו רואים שקרה פה משהו שונה. הזיווג נעשה בנקווה עיניים, ויצא שערות רשע, ושערות דקנה, ושערות דקנה זכה במקום יציאתם, שהם יצאו כמו גוף לשערות רשע, למרות שהם שייכים לראש. אחר כך גם עליהם עושים זיווג, כדי להוציא את עולם הניקודים. ככה אנחנו רואים שנעשו שני זיווגים, גם בנקווה עיניים, ואחר כך גם על שערות דקנה עצמם נעשה זיווג כדי להוליד את הראש.
זה הבית זיווגים, שהוא אומר שנעשו פה בשונה מאשר בפרצוף אבא פנימי. באבא פנימי למשל, אנחנו רואים שעלו הרשימות למעלה. זה לא מן, זה רשימות. שהיה ד', נשאר ד' ג', או ג', היה ד', נשאר ג', אבא פנימי עושה זיווג על ג', ומוליד את אבא חיצון. אין חלוקה של הראש, אז לא צריך בית זיווגים. אז זה שאומר פה, גלגלת הביניים נעשו לראש, ואחר גלגלת הביניים נעשו לראש, שערות רשע, ואחר יצאו לחוץ, בבחינת גוף. כי אותה התחלקות לגלגלת הביניים ואחר לא נעשה בעצם הראש דסג, אלא בבחינת 10 ספירות דסערות. רוצה לומר שראש הסג עצמו לא נתחלק. מה נתחלק? מה שהוא עשה בשביל התחתון, הוא עצמו נשאר קבוע, כמו אבא שנותן תשובה לילד, הוא עצמו נשאר איפשהו, רק לילד, ומי שבא אחריו, הוא התקטן בשבילו, אבל הוא עצמו נשאר איכשהו. הוא חוזר על זה מספר פעמים, כנראה שיש לזה חשיבות מיוחדת שנדע, שסג לא השתנה. מי שהשתנה, זה רק מה שהוא עשה לצורך התחתון. אמנם, אין הראש דסרג יכול להשפיע לתחתון ממנו זולת על ידי פרצוף זה של השערות. דענו על ידי ההתחלקות לגלגלת הביניים ואחר. מדוע? כי כל שנתחדש בעליון שולט בהכרח בתחתון ממנו. כי הכוח של הדין הזה שנעשה בעליון, של זה כוח של צמצום ב', חייב לשלוט בכל מי שבא אחרי נקודות דסג. ואם בנקודות דסג זה היה ברצון, אז הרצון בעליון למדנו בחלק ב', באור פנימיות ב', הוא כוח מחויב בתחתון. ולפיכך כל האורות המושפעים לתחתונים יוצאים על ידי הזיווג שנעשה בנקווה עיניים, ומקבלים מבחינת האחפ דסערות. והמה מוכרחים להתחלק אל גלגלת הביניים והחב, כמו ה-10 ספירות דסערות. יוצא שהסיווג הראשון שנעשה הוא להפריד ממה אפשר לקבל. דיינו, שערות רשע אי אפשר לקבל. שערות דקנה אפשר לקבל. הסיווג השני שמפריד בתוך שערות דקנה הוא לצורך עולם הנקודים. ממנו יוצא עולם הנקודים. ומשערות רשע בכלל לא יוצא. למה זה קרה? מכיוון שראינו שקרה פה איזשהו חידוש למטה מתבור בצמצום ב', וחייב שזה ישלוט על מי שיוצא אחריו. פה יש קצת שאלה לגבי מה העליון. הרי מה העליון, או נגיד קודם את זה אחרת, אמר לנו בתיאור א' למטה, כי כל כוח שנתחדש בעליון שולט בהכרח על התחתון ממנו. הרי מה העליון יצא אחרי נקודות דסג? למה שם יצא בצמצום א'? התשובה, הוא לא בא אחריו, הוא לא בא במקביל אליו. במקביל לנקודות דסג, הוא יצא אחרי טעמים דסג. וכיוון שהוא בכלל לא בא מהרשימות האלה, לכן הוא יצא כמקביל אליו. אבל זה משהו צדדי. הלאה. והקומה שיצא, רוצה לומר הקומה שיצאה בחיצוניות מסערות דיקנה, שהם זיווג הפנימי לצורך הוצאת ראש האלף יסוד, שיצא ראש האלף יסוד, כמו שאפשר לראות כאן בציור, יצא מטבור עד החזה, מטבור ולמעלה עד החזה. והוא נקרא יסוד. מדוע לא לקרוא לו על שם האוביות? למה הוא קורא לו יסוד? יסוד הרזזה דבינה.
תקרא לו בית א', הרי הוא יצא על בית א', או על בית התלבשות. א', כי אוביות קלושה. ב', כי רוצה לקרוא לו יסוד כדי להצביע על כך שהוא בית להתלבשות. כי יסוד הוא פרצוף הזכר הראשון שיצא בעולם הנקודים. אבל נראה בהמשך שיצא גם קטר, גם על בית התלבשות. אבל כמו שלמדנו בגלגלתא, כשיצא, עלו הרשימות של זכר ונקבה, של התלבשות ואוביות. ואז זיווג של זכר וזיווג של נקבה. הבית להתלבשות הזו, זה בחינת זכר. לכן הוא קורא ליסוד יסוד, ולא שם של זעיר אנפין, כדי להצביע שהוא בית התלבשות. משום שנשאר שם בחינה בית של התלבשות, כמו בפרצופים הקודמים. לכאורה, בית התלבשות לא עושה זיווג לבד. עושה זיווג עם א', כי התלבשות לבד לא יכולה לעשות זיווג, אבל א' הוא תפל שם. אז נתנו פה בית סיבות למה קוראים לו יסוד. סיבה אחת, כי א' תפלה לבית. סיבה שנייה, כי יש תפקיד מיוחד לבית התלבשות במקום זה. והוא הכוונה הזיווג החיצוני שיוצא מהשפעת הזיווג של שער הודיקנה. הזיווג של שער הודיקנה זה זיווג פנימי, אז והוא, הזיווג הזה, מתחלק לבית בחינות. אז היה לנו זיווג ראשון, שערות, חילק לנו שערות של שערות דקנה. זיווג שני של שערות דקנה עצמו, מתחלק גם לגלגלתא ועיניים ואחר. הגלגלתא ועיניים יהיו בחינת הראש שלו, ואחר גוף. הוא מקום שלהם. הוא מחזה, דסג ולמטה. אפשר לראות בציור. מחזה דסג ולמטה יצאו הפרצופים ראש וגוף. הכוונה היא שהזיווג שנעשה בשערות דקנה שחילק לגלגלת הביניים רחב יוצא מחזה ולמטה. הראש של שערות דקנה הוא אחף שיצאו במקום יציאתם כמו שערות דקנה מקוריים, אחף למטה מהם, ויצא גוף כשטח עליון ושטח תחתון שתכף נדבר עליו, שפה זה צריך להיות מקום חזה, לא פה החזה, פה החזה. אז הוא מתפשט מחזה עד הטבור דסג, דסג הכוונה דאק, והוא לבדו מכונה בשם יסוד. והחפ מתפשט מהטבור ולמטה ומגרד הניקודים. מהחפ יצא הגרד הניקודים. זה לא הם הגרד הניקודים. עליהם יצאו בית ראשים. על האחפ יצאו בית ראשים, כתר ואבבים. כתר הוא רק ראש להתלבשות, ואבבים הם ראש דאוביות. מהאוזן של האחפ יצא כתר, ומחותם פה של אותם אחפ יצא אבבים. והגוף יצא מהבחינות התחתונות. יוצא עם כך שהראש הדיקנה מתחלק לראש וגוף, והוא אחראי ליציאת עולם הנקודים. איך הוא מתחלק? גלגלת בעיניים ואחפ. מי גלגלת בעיניים? היות והוא במסך ולמעלה, לא יצא כלום. לגבי עולם הנקודים, אלא לפרצוף שהוא מקשר לראש, א' דייסות. אז גלגלת בעיניים של שערות דיקנה, מהם יצא ראש א' יסוד. מהחפ של שערות דקנה יצאו בית ראשים, כתר ואבבים. מהאוזן כתר, מהחותם פה אבבים. מהגוף של הזיווג על דקנה, שהם נקראים זירנפין ומלכות, שטח עליון ושטח תחתון, יצאו הזד הנקודים.
אותו פרצוף שאנחנו מדברים, אותו עולם הניקודים, הוא יצא מהרשימות שעלו מהנקודות? מנקודות עשר, כן. אז אוקיי, אז הוא, ככה נבנתי שהוא אמור לצאת מי, להתלבש רק מי, מי פרסה דסאג ולמטה. איפה זה פרסה דסאג? בין הטעמים לנקודות, משם ולמטה הוא אמור לצאת עולם הנקודים, לא? מה זה בין הטעמים? איפה עומדים הטעמים שאתה אומר בין הטעמים? במקום, במקום טבור דאק. מטבור דאק ולמטה. כן. שם הם מתפשטים, רק פרצוף השערות נעשה בסאג עצמו. זהו, זה השאלה שיש, למה פרצוף השערות יוצא על, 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 על טעמי ולא, ולא גם מנקודות ולמטה? תסתכל למשל, כשיצא אבא פנימי, איפה יצא הראש? במקום גלגלת. הקו החיצון, שהתגלה וביותם של הרשימות, ירד למקומו, למקום שממנו באו הרשימות. עכשיו, השאלה שלך היא, הרי הרשימות של נקודות לסג באו למטה מטאבור, ולכן הם צריכים לצאת למטה מטאבור. אבל לא הזיווג הפנימי, רק הזיווג החיצון. עולם הניקודים כפרצוף חיצון יצא באמת למטה מטאבור. כל עולם הניקודים, כתר, רבבים וזאת. פרצוף איסות, ראש א' איסות, הוא ראש מקשר, והוא יצא למעלה מטבור דאק, כי הוא שייך לצמצום א', כי כוח הדין לא פועל עליו. הוא רק רצה להראות לנו פה, הוא לא, עוד לא התעסק איתנו כל כך בזה. רק אמר לנו שיש לנו פה בית זיווגים, בשונה מגלגלתא שיש זיווג אחד, שיש זיווג שמפריד בשערות ראשה ושערות דקנה, ואז הוא אומר לנו, תשמעו, רק בשערות דקנה אפשר להתעסק. עכשיו קחת שערות דקנה, אחרי שביררתי שרק מהם אפשר להוציא את עולם הנקודים ולא משערות ראשה, כי זה שייך בכלל לטעמים ולא לנקודות. אז בשערות דקנה אני אעשה עכשיו זיווג של גלגלתא ביניים ואחר, ומהזיווג הזה אנחנו נוליד את עולם הנקודים. כיצד? בגלגלת הביניים את ראש א' איסות שהוא ראש מקשר, שהוא באמת עומד רק בראש המקורי של סג, מה שיש בגוף של סג, ממנו נוציא את כתר הבבימה וזאת הנקודים. וזה אמרו, אחר הצמצום מהפרסה נמצא שם האורות הרבים מאוד, במקום החזה, והועילה עלייתם שם לצורך מן, כך כתוב למעלה. כלומר, אחר שיצא היסוד מנקבי עיניים, וירד ונתפשט ממקום החזה עד הטבור, אולי יותר טוב להבנה לומר שלא לקרוא לזה התפשטות, אלא ראש, היוצא ממטה למעלה, ממקום הטבור עד החזה, כי יוצא ממטה למעלה, זה לא ממש התפשטות. אין פה איזושהי התפשטות של אור, אלא יש פה זיווג דעקה במקום הטבור להוציא את ראש האלף יסוד. אומר, הרי נתרבו שם האורות במקום החזה, שם להולדת הגרד הנקודים שהם בית א', ויש שם גם דלת ג'. כבר ידעת אשר הפרסה כלולה מבית הבחינות, בחינה ד' ובחינה ב', עברנו לעמוד תף ו', ונתבהר שם שפעמים דיינו בגדלות על ידי אור הבשג יורדת הבחינה ד' מתוך הפרסה, ואז נבקע הפרסה ומתבטל הגבול. והנה התפשטות היסוד ממקום החזה עד הטבור גרם לירידת הבחינה ד' מתוך הפרסה. כי נעשה למען אל הטעמים דסאג, ואז נזדווג גם בפנימי שבתוך הראש לטעמים דסאג. אם הראש דסאג נקרא אחאב, הזיווג הזה נקרא זיווג אבסאג, משום שאור האוזן מלובש בגלגלת הדסאג, ועל ידי זיווג הזה דאב וסאג של סאג עצמו, חזרה וירדה התאטה מנקבי העיניים דסאג למקום הפה, דהיינו המלכות של ראש, כמו שהיה בתחילה. יוצא עם כך שלאחר שנעשה זיווג על בית א', יצא מצב הקטנות, התעוררו עוד פעם הרשימות, והרשימות של ד' ג' שגם ביקשו אור. אומרים, סיימת לתת אור על בית א', עכשיו תורנו. ואז הם מעלים ביקוש למעלה. נעשה למעלה זיווג אבסג. הזיווג אבסג הזה, כמו שתיאר פה, גורם
להורדת היטתה מניק ועיניים, ובאים לקבל אור על גלות. הדבר שחשוב להוסיף פה, שיסות עצמו, ראש א' יסות, לא משתנה להיות צמצום א', אלא זה עובר דרכו בדרך מעבר, ורק יותר באבא ואמא הם אלה שמקבלים את האור הזה. בהמשך זה גורם לשבירה, אבל עוד לא מתעסקים בזה כאן. רק מה כן מתעסקים כאן? לומר שיש מצב של קטנות וגדלות. ברגע שוצאת את עולם הנקודים על ידי רשימות כאלה שיש בהם גם ב' וגם ד', או יותר טוב לומר ב' א' וד' ג', אז דע לך שאחרי שעשית על ב' א', תצטרך לעשות דיווג על ד' ג'. ואז כשתעשה זיווג על ד' ג', יקרה פה משהו. מה יקרה? לא יודעים, נראה. אנחנו כבר יודעים, אבל כשלמדנו חלק ז' שקרתה שבירה. אז מה נעשה? אבל יש לי רשימות של ד' ג'. אני לא יכול לעצור את הרצונות האלה שנמצאים בתוכי. גרמת לי לאיזושהי השתוקקות כזאת שנמצאת בתוכי. ואחרי שסיימתי את זמן הקטנות, זה מתעורר אצלי, מה אני אעשה? אני בא לקבל על זה אור, ואני יודע שאני לא יכול להצליח. הייתה פה איזושהי הטעיה, אנחנו נראה אותה. אבל יש רשימות. ועל ידי זיווג הבשג הזה חזרה וירדה היטתה מניק ועיניים, דשג, למקום הפה, דהיינו המלכות של ראש, כמו שהיה בתחילה. מה זה בתחילה? לפני צמצום ב'. ואז נעשה זיווג בפה דראש, על הבחינה ד' עכשיו שם. ויצאה קומה חדשה עד הכתר מפה דראש השג ולמעלה. ממש זיווג על צמצום א'. ומשם ירד אור חדש הזה אל היסוד שבמקום החזה, והוריד את בחינה ד' שבבחינת נקבי העיניים שלו, שהוא במקום הטבור. רוצה לומר שהוריד רק את היטתה דה זיווג, אבל היטתה דה צמצום לא ירדה מיסוד. מה ההבדל? אנחנו נלמד את זה בהמשך בהסתכלות פנימית באות תתוו, שכל הבא מתחילת הצילותו לא משתנה לעולם. יש לומר שהשינוי לגדלות נעשה בחיצוניות יסוד ולא בפנימיותו. דהיינו רק כלפי הראש דה נקודים ולא כלפי יסוד עצמו, הוא ממשיך לשמור על צמצום ב'. אז מדוע בכל זאת הוא הסכים להעביר, הרי אם הוא צריך לשמור על צמצום בית ראש א' יסוד, למה הוא הסכים בכלל להעביר אור כזה של גדלות? הרי ברור שאם עשינו, אלינו את הפרסה, והפרסה חייבת לשמור עלינו מפני הרשימות של ד' ג', כי אין לנו מסך על זה. מדוע הוא הסכים? כי הוא חשב שאפשר. כי קטר הוא ראש להתלבשות, קטר ביקש את זה בהתחלה. וכשקטר ביקש, אנחנו נלמד את זה בפירוט, וכשקטר ביקש, לא הייתה בעיה. כשכתר בא ואומר אני רוצה, ראש הכתר, אומר אני רוצה דלת ג', אומר מה הבעיה? איתנו דלת ג', זה ראש. לא היה צמצום על ראש, היה צמצום רק על הרצון לקבל, על גוף. וזה ראש להתלבשות, הוא בכלל לא מתפשט לגוף. אז אפשר לתת לכתר. אחר כך גם הבבים הקיבלו כי הזכר שלהם מקבל, ושם הייתה הטעות, כי הם ראש די נקבה שממילה מתפשט לגוף. אז היא הורידה למקום הפה של ראש, שבסיום הגרד הנקודים, ונתחברו משום זה הגרד הנקודים, דיינו קטר ואבא ואמא, שהרי ממקורם, אחב די יסות, שהוא קטר מבחינת אוזן, ואבא ואמא שם חותם פה. כי כמו שראינו, שמה שיצא, אולי לא רואים את זה פה טוב, אבל הזיווג הזה שנעשה, על הגלגלת הביניים יצא יסוד, ועל החפ של יסוד יצאו כתר ואבבים. יוצא שהם אוזן חותם פה של היסוד, שיצאו מחוץ ליסוד. אז יסוד ואבבים הם ראש שלם. לכן הוא אומר שהגרד הנקודים, מי זה הגרד הנקודים? כתר ואבא ואמא, הם נקראים הגרד הנקודים. ראש א' יסוד לא שייך לגרד הנקודים. הוא כמו ראש מקשר, שהם ממקורם אחב די יסוד. יצאו על אוזן חותם פה, ויסוד הוא גלגלת הביניים מטבור ולמעלה.
עם היסוד שבחזה שהוא גלגל את הביניים שלהם, ונעשו ביחד מבחינת עשר ספירות של ראש אחד, בקומת כתר, ד' ג', זה נקרא קומת כתר. כי אתה נעשה זיווג על בחינת ד', שירדה למלכות, שבסיום גרד הנקודים, זה סוד אור חדש דבקה לפרסה, שמביא הרב לאחר זה. אין טעם להיכנס לכל הפרטים איך זה קרה, כי נלמד את זה בפירוט, וזה תהליך מאוד מאוד ארוך. אבל כן יש לדעת שהיו פה בית מיני רשימות, בית א' וד' ג', ושניהם צריכים לקבל מענה. והנה נדבר איתם. בית הזיווגים, שהיו לצורך הנקודים, דיינו שערות, לצורך הקטנות, ואור הפסג לצורך הגדלות. שמזיווג א' יצא רק בחינת הקטנות של הנקודים. דיינו רק קומת הזירנפין, וחסר גם. והזיווג הזה נעשה בנקווה העיניים שהוציא אחב דראש הסרג לבחינת גוף. אז אנחנו רואים פה בית זיווגים. זיווג אחד על קטנות. ועל דרך זה, על דרך זה הכוונה, כמו שיצא בראש הסרג מבחינת שערות, שזה פרצוף פנימי, כן יצא בחיצוניות, שזה ראש די נקודים, שהוא הפרצוף החיצוני. ועל דרך זה יצאו בהקומה שיצא משם, שנקראת יסוד. גם כן בית בחינות, ראש וגוף. על בחינת נקווה עיניים. שלא. מנקווה עיניים ולמעלה, זה ראש א' יסוד. ונקודת הטבור הוא בחינת נקווה העיניים האלו. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים על גלגלתה וסג, שפה יצא גלגלתה, ופה יצא אב, ופה יצא סג, כמובן עם נקודות סג. פה יצא טעמים. לאחר מכן יצא עולם הנקודים. פה מקום הטבור דאק. איך הוא יצא? ראש א' יסוד. יצא פה בבחינת גלגלתה ועיניים. על האוזל שלו יצא כתר. גלגלתה ועיניים. על האחב שלו יצאו אבא ואמא. ואחר כך יצא עד הפרסה זאת לנקודים. אז יוצא שכתר, אבא ואמא ויסוד זה ראש אחד. הגלגלת בעיניים מטבור ולמעלה זה ראש א' יסוד. כתר ואבא ואמא, ראש הבית וראש הגימל, אבל רק כתר ואבא ואמא הם מהווים את הראש לנקודים. אביאל שואל, בזיווג הפסק שנעשה כותב שהוא אבא פנימי שבתוך הראש לטעמים. מי הוא אבא מדובר? האם בסג עצמו או במקום אחר לגמרי? שואל הרבה שאת השאלה הזאת בחלק ז'. שואל, האם הזיווג הפסק הוא בין בית פרצופים או בתוך פרצוף סג בין ראש הטעמים לראש הנקודות? התשובה היא ששניהם, ואומר שם שהתשובה היא ששניהם נכונים, שהזיווג באמת נעשה בתוך ראש הסג, כמו שכותב כאן. אבל יש לשונות שכותב כמו שזה בין בית פרצופים. אז אומר שנעשה זיווג בין בית פרצופים כזיווג עליון שנותן הערה ואפשרות לזיווג בתוך ראש הסג לבית א', כי הרי אור אב, אור של חוכמה, תמיד יגיע מפרצוף אב, הוא המקור, ולכן ממנו יגיע האור. ולכן שני הדברים נכונים, ובדרך כלל אנחנו לומדים את זה כאור הבסג, של פה בחלק ו' לומדים את זה בדרך כלל, שזה נעשה בתוך ראש הסג, וחלק ז' והלאה לומדים את זה בין בית פרצופים. אבל שניהם נכונים. ותדע, אז עוד פעם, אני קורא בעמוד תו ו' תור ב' למעלה,
שמניק בעיניים ולמעלה נקרא יסוד. בנקודת הדיבור הוא מבחינת ניק בעיניים האלו. ששם מסתיים יסוד. הוא מניק בעיניים ולמטה, שהוא מתבור ולמטה, נתפשטו האוזן חותם פה של היסוד. והם הגרד הנקודים. ותדע, שאף על פי, שאור חדש שיצא מזיווג א' הזה, הוא מחוסר גר. עם כל זה, הוא עצמותם ועיקרם של אור הנקודים. וזיווג הבית, שנעשה לצורך הנקודים, המשיך הגר והמוכין אליהם. וזיווג הזה נעשה על ידי שני פרצופים. אב וסג, ופה כותב ממש שני פרצופים. אז צריך לומר, או בית פרצופים, או בית מצפים של הסג. תהיינו טעמים ונקודות, ושני הפירושים נכונים. כי אנחנו רואים בתור א' אמר לנו מה שקורה בתוך הפרצוף, ופה אומר לנו שני פרצופים, אב וסג. ועל ידי זיווג הזה, חזר ונתחבר הפירוד שנתהווה מחמת צמצום נהי ועלייתם לנקבי עיניים. דיינו הגלגלת ועיניים והחפ שנפרשו זה מזה לראש וגוף. שעל ידי זיווגם, דאב וסג, חזרו ונתחברו ונעשו שוב לעשר ספירות של ראש אחד. הוא לא מסביר למה. מדוע האור הגדול הזה מעורר אותם לחזור ולהתחבר? אפשר לתת את זה קצת טעם, אם כי לא כותב זה. שכאשר אנחנו מאירים כמו אור מקיף של אור כל כך גדול, אז הוא מעורר את אותם רצונות שהיו קודם בצמצום א', ולכן הם מתעוררים לבקש אור. לכן הם חוזרים ונתחברים ונעשו שוב לראש אחד כדי להוליד, לעשות זיווג על הרצון הזה. כי הורידו את המניק ועיניים למקום הפה כמתחילה. וזה נקרא שעוררו את הרצון הגדול. ואז נבקע הפרסה, שהוא מקום הסיום החדש, הוא נעשה להישג במקום החוכמה דעשר ספירות. המסיימים. מה זה במקום החוכמה? דהיינו בנקבי עיניים. והזיווג כבר יורד מנקבי עיניים. ויורד למקום הפה. ואתה נתבטא לגבול החדש הזה, כמו שירדה הבחינה ד' מנקבי עיניים למקום הפה בראש הסג, כן ירדה הבחינה ד' ממקום הטבור והפרסה למקום הסיום רגלין דאק כמתחילה ויוצא לכאורה שאין פרסה אבל זה לא מדויק הפרסה לא יורדת לסיום רגלין דאק אלא היא עדיין נשארת במקומה ורק מצד הזיווג עושים זיווג על ד' ג' וזו הסיבה שזה גרם לשבירה לכן הלשון פה מאוד מאוד קשה לא ירדה ממש לסיום רגלין צריך לומר אולי, אם רוצים לסדר את הכתוב, רק מבחינת כתר ואבא ואמא, אבל לא מבחינת זעדי נקודים. ונעריך על זה בחלק זין. ששם אנחנו נלמד יותר באופן מדויק איך זה קרה. תתבב למעלה. תתבר. קראנו י' למעלה, קראנו י' למטה, תתבר, אין לו פנימי, נקרא למעלה. ואז אלו האורות שמתעברו ולמטה. מי זה האורות שמתעברו ולמטה? דהיינו, הרשימות שעלו מנקודות הישג למטה מתעבור דאק. שעלו במקום החזה, היו שם בבחינת מה הנוקווין, אל הנוקווה. מי זה אל הנוקווה? אל המלכות דראש דטעמים. שהם טעמים דסג. שהם נקראים גם ענפי אב, שיש להם ג' די התלבשות ומתחברים עם פרצוף אב. ועל ידי מנהלו היה הזיווג הנזכר, דיינו זיווג הגדלות. ועל ידי זיווג הזה הולידו אור חדש. ולא את מבחינת עצמות הנקודים, שם מצב הקטנות, אלא את אור הגדלות שהוא נקרא תוספות ולכן הוא קורא לו פה אור חדש. וירד זה אור חדש, הוא בקע אל הפרסה. הוא בקע היי פרסה. כי הרי למעלה ממנה במקום החזה יש את האורות רבים מאוד ואין כוח במקום לסבלם דיינו ריבוי הרשימות גורם לדחקות שגורם לאור החדש לביקוש ונבקע הפרסה דיינו שעבר אור של גדלות דרך הפרסה דייסות
ויורד האור דרך שם מהטבור ולמטה, וממלא את כל אותו המקום שנקרא גרדן נקודים, שהיה ריקן מזה האור הנולד החדש, דהיינו אור דגדלות. וזה שכותב בפרשת בראשית דף למד ובסולם עוד שין סמכתת, דשייב מאלה ויעב לטאטה, שלוקח מהעליון ונותן לתחתון. וזה מבחינת הגדלות שיוצאת בעולם הנקודים. אם כך למדנו היום שהרשימות גרמו, שבאו לנקודות יצא גרמו לבית זיווגים, לקטנות וגדלות. הייתה פה בקיעה לפרסה, כי פתאום צריך לעבור אור של גדלות. והפרסה, אם היא עומדת במקומה, היא נותנת רק לאור, היא מאפשרת רק אור של קטנות. את הבקיעות האלה נלמד בשיעור הבא, יש בית מיני בקיעות. ונלמד אותם, את הבקיעות דרך הפרסה ודרך דופני הכלים, נלמד בשיעור הבא. שאלות חזרה. שאלה ראשונה, מדוע בזיווג שעושה סג לצורך עולם הניקודים נצרכים בית זיווגים, בשונה ממה שהיה בפרצופים הקודמים לו? שאלה שנייה, מאילו בחינות יוצאים ראש א' יסוד, ראש הכתר, ראש דאבא ואמא? שאלה שלישית, מה הגורם ליציאת הגדלות בעולם הנקודים וכיצד היא קורית? לא צריך להרחיב בכיצד היא קורית יותר מדי, רק כמו שלמדנו פה. שאלה רביעית, אספר מהו זיווג אבסג הגורם לגדלות. עד כאן היום, תודה רבה.